אמרו לי שאכלו את כל הרוגלח בחיפה, לא נשאר אפילו רוגלה בחיפה, אין כלום. תזמינו לי מלון, ואמרו לי שהוא לא טרי וגם לא בריא וגם לא בקצב של השיר המקורי. זה לא סוד שהפרודיה לא משהו. הייתי גבר גבר, לא פחדתי מדיסלייקים, כי אני סופר רק את הלייקים. תביאו לייקים לייקים ותעשו שיתוף וגם סאבסקרייבים, כי עשיתי פה פרודיה משהו לום, רק חבל שהיא נקטעת כך פתאום.